אני אולי מסתפרתי, אין לי תמונות ממה, תספור אותך. מה אסתפר? כן, כמוך. טוב, רומן. רומן, יש לך מילים להגיד? הכל בסדר, תודה רבה. קראת את הסיכומים? כל השמרות עמודים? לא, לא קראתי. אתה מגיע את קראת? לא. לא הספקת לקרוא הכל? זמן, לא. אבל התחושה הבוקר? את אופטימית באופן כללי? כן, באופן כללי, כן. בעזרת השם בקרוב. תודה. בוא נבקש ממנו לעמוד שיעשה לנו פורטרייט. רומן, אפשר תמונה אחת? בואו שם. רגע, תן לזה לסגר. יופי. תודה.